אתכם לעניין אחר. לפני יומיים היינו צריכים לקבל את הנאום המפייס של מנסור עבאס. אתה אומר מפיוס אחד לפיוס שני. אני בעד פיוסים. אנחנו כל היום פיוסים פה, לקראת החג. אני עכשיו בענייני פיוסים. סבבה. אז מנסור עבאס, יושב ראש רם, היה אמור לשאת נאום בערבית ובעברית, שבו הוא מגנה את הפיגועים בצורה מאוד מאוד ברורה, וכאילו, ובלי, שאיננה משתמעת לשני פנים, כמו שאנחנו, אנחנו, בצד שלנו, טוענים כלפי המפלגה הזאת. אלא מה, הנאום הזה לא יצא לפועל, כי מחלוקת בקרב, בתוך מפלגתו לא הסכימו למסר שיצא ממנו. אני מניח שזה קשור, כולנו מבינים שזה כנראה הוא הלך צעד אולי רחוק מדי לטעמם של חבריו שמחליטים במפלגה. היה אמור להיות אתמול נאום, אני לא יודע מה היה איתו, היה נאום בסוף. אני לא יודעת עדיין אם היה נאום או לא. ואנחנו לכן היה נאום, יצא בווידאו, כן, אבל מה, אבל יצא בווידאו רק בערבית, הוא כתב, ככל הנראה עם מסרים ממותרים. כן, הוא מתפלל לביטחון ולשלום, ורואה חובה לעצמו ליישם יעדים אלה. הפסקת האלימות היא בראש וראשונה אינטרס של החברה הערבית, שכן היא סובלת יותר מכל האלימות והסתה. ועל הדברים האלה, ועל הקשר בין והדרך שבה רע מתייחסת לפיגועי טרור, אנחנו רוצים לדבר עם סגן אלוף במילואים, יהונתן דחוך הלוי, חוקר בכיר במרכז הירושלמי לענייני ציבור ומדינה, מי שערך לאחרונה מחקר שצוטט לגבי דרכה של התנועה הדרומית האסלאמית. שלום אדוני. בוקר טוב. בוקר טוב. אז כן, אז מה תספר לנו על הדואליות ביחס של רע"מ לפיגועים? ראשית, לגבי יש נאום, אני הקשבתי לו בערבית בלבד, ונאום שהוא מלאכת מחשבת, והוא מדבר באמת על ביטחון, רגיעה, שלום והפסקת האלימות בכל צורותיה, אלא שהפסקאות האלה בהקשר שלהם עוסקות במצב הפנימי בחברה הערבית, ולא בהקשר של של הפיגועים נגד יהודים. לא קשור. הפסקה אחת בלבד מתייחסת אפשר להיחס אותה לפיגועי הטרור, והוא מכנה את זה בשונה מההודעות הקודמות שלו, שבהם הוא אמר פשע טרור או פשע נתעב, הוא מכנה אותם אירועי הדמים שפקדו את הארץ. זה הביטוי שהוא מתייחס אליו. כמו מאומה אלימה, כן, אירועי הדמים שקרו פתאום, אוקיי. כן, וזה יכול להתייחס גם לפעילות של צה"ל בג'נין. וכל מה שהוא מבקש, הוא פונה לציבור הערבי ומבקש ממנו לעשות מעשים טובים ולהיות שליח של שלום, רחמנות, פיוס, ומסביר שזה אלה מערכים האסלאמיים וזה האינטרס שלנו. חשוב מאוד לציין שהדברים שלו נישאו בגוף ראשון, לא בשם מפלגת רע"מ ולא בשם התנועה האסלאמית. ומוחמד מג'דלה מערוץ 12 העיר על כך שיש ויכוח פנימי בתוך התנועה האסלאמית, וזה משתקף גם בנאום הזה. ואין פה גם גינוי ישיר של הטרור, ובוודאי ובוודאי לא של מניעי הטרור. כלומר, מבצעי פיגועי הטרור שעברו את ההשראה שלהם, כפי שהם מעידים, מהאידיאולוגיה האסלאמית. הוא אינו מתייחס לזה לחלוטין. והדבר הנוסף הוא שהדברים האלה עומדים, או דברים שהוא אמר בעבר, עבר הלא רחוק, עומדים בסתירה לכאורה לעמדות שלו ולהודעות הגינוי. אני אתן דוגמאות, מספר שימחישו זאת. מנסור עבאס לא רואה בחמאס ארגון טרור, הוא רואה בחמאס שותף לגיטימי להנהגה הפלסטינית. הוא נפגש גם עם חאלד משעל בקטר, הוא ניסה לשלב את חמאס בהנהגה הפלסטינית במסגרת של פיוס לאומי. יתרה מכך, הוא באופן גלוי ופומבי ייעץ לחמאס לאמץ את התוכנית המדינית שמנהיג חמאס דאז חאלד משעל פרסם, וליישם אותה, ולהפוך את המוקאוומה, את המאבק, לנכס אסטרטגי במסגרת קרב השחרור והעצמאות. יתרה מכך, מנסור עבאס הוא דוגל בהקמתה של חליפות אסלאמית, ובשחרור של אתם הראיתם את זה, זאת אומרת, זה הדברים שנאמרים, אנחנו גם מכירים את התפיסה על ישראל הנסיבתית ומה יקרה בסוף וכולי, אבל התחושה היא, ואומרים לנו בעיקר מי שתומכים בממשלת השינוי ובקואליציה הזאת, אומרים, תשמע, התנועה האסלאמית הדרומית שונה מהצפונית, והיא מקבלת בעצם מנסור עבאס עושה פה מהפכה, היפוך קפורניקאי, הוא ממש מקבל את המדינה היהודית. אממה, ומה שקשה לנו, אנחנו שומעים מה אומר מזכ"ל
המפלגה חיג'אזי, ומה אומרים חלק מאנשי השורה וכולי, שכך קשה לי, זה לא, לא מתכנס, אולי מנסור אבס הוא באמת חד פעמי, אני חושב אגב, ואמרתי את זה לטל, ואני אמרתי כמה פעמים, אולי המנהיג הפלסטיני החכם ביותר שהכרנו, בגלל שיהיו בארבע... אז בוא קודם כל באמת, יונתן, תגיד לנו, ברמה של הטקסטים שמנסור אבס כן אומר, ושאנחנו כן שומעים אותו אומר, בוא נדבר קודם על הפוזיטיבי ולא השלילי, הוא הולך יותר רחוק מכל מנהיג, תקן אותי אם אני טועה, מכל מנהיג ערבי ישראלי שהיה כאן אי פעם. צריך להתייחס לדברים של מנסור אבס בקונטקסט הכולל. ובקונטקסט הכולל צריך להבין למה הוא מתכוון. וכשמנסור אבס מדבר על האסטרטגיה שלו מול האויבים, את ישראל הוא מכנה אגב האויב הציוני. מתי? באיזה מקום? מתי הוא מכנה את ישראל האויב הציונית? איפה? סליחה? מתי הוא מכנה את ישראל האויב הציוני? הוא כינה את ישראל באירוע ברמלה, הוא כינה את ישראל האויב הציוני. ויש להתאחד, כל העם הפלסטיני, כולל הערבי ישראל, צריכים להתאחד בחזית אחת נגדו. אוקיי. עכשיו, שהוא מדבר על היחסים... לא, אבל מתי היה האירוע הזה, רק שאני אבין, באחרונה? האירוע היה ב-2016, אם אתה זיכרוני. 2016, אוקיי, אבל רק לפני שאנחנו הולכים לעבר, כשאתה מסתכל על האמירות של מנסור אבס היום... אתה צריך להבין, יונתן, רגע, שנייה, רגע, אתה צריך להבין, זה בדיוק הטענות, הם יבואו, לא את, אבל יבואו ויגידו, כן, בעבר הוא אמר ככה. לא, אני רוצה קודם כל לקחת להתייחס למה שקורה בשנה האחרונה, במסגרת ההחלטה הפוליטית של מנסור אבס, אגב, אני מקבלת לחלוטין שיכול להיות שזה הכל רמאות ורמייה, אבל קודם כל על פני השטח, מאז שמנסור אבס חבר בממשלה, האם הוא השתמש בטרמינולוגיה הזאת שאתה מדבר עליה? דקה. Okay. כדי להבין את מנסור אבס צריך להבין מה הוביל אותו להשתתפות בממשלה, כיצד הוא מסביר את זה, וכיצד הוא הסביר את זה אחרי ההשתתפות שלו בממשלה, ולכן בסקירה שלי הדברים האלו מופיעים לפני ואחרי. Mm-hmm. אבל כדי להבין את מנסור אבס צריך להבין את החשיבה שלו, לא מדובר בהסכם פוליטי, mm-hmm. מדובר באיש הגות, באיש דת מאוד עמוק, שמבסס את, את העמדה שלו, כך הוא הסביר את זה לפני כן, לאן הוא הולך, לקראת הצטרפות לקואליציה. והוא מדבר על אסטרטגיה המבוססת על ההלכה האסלאמית, מקסד השריעה, על הכוונות של ההלכה האסלאמית, כלומר מניעת נזק והשגת היעדים הרצויים לציבור המוסלמי, כולל באמצעות תחבולות. זה מה שעמד ביסוד התפיסה של מנסור אבס לפני ההצטרפות, ואלו היו ההצדקות לשינוי המדיניות של מנסור אבס מרגע שהוא נבחר ליושב ראש רע"מ. וזה בדיוק הקונטקסט שצריך גם כאן לבחון את דברו. טוב, אנחנו נמשיך, אני די משוכנע שבמושב הבא של הכנסת היו התפתחויות בכיוון מהכיוון של רם, אנחנו עוד נראה את זה, ועוד ישמע ועוד ידובר. בכל מקרה, נחכה לראות את הנאום כשהוא יבוא בעברית. אני לא חושבת שהוא כבר יבוא בעברית, ואני גם חושבת כאילו... רגע. כן. קודם כל, אני לא, יותר חשוב מה הוא אומר בערבית מאשר מה שהוא אומר נכון. בעברית. בוא נסכים. לא, אבל אנחנו אני חייב לומר לך גם אני נפלתי שבי, במובן הזה, לא אמרתי ללכת, אחרי הדיבור החדש הזה שנוצר לפני בערך שנתיים אצל מנסור אבס, ובאמת, התנועה הדרומית תמיד הייתה יותר מתונה מהצפונית. השאלה, מה המטרה הסופית? יש מי שיגיד לך, שמי, עזוב, מטרה סופית, גם אתה רוצה שיקום בית המקדש וכולי. והם גם כן, ובינתיים הם מסתדרים. זה שאלה, האם הם מסתדרים, או שהם מאחורי הגב, הם בעצם תומכים אנחנו פה... אוקיי, אגב, זה לא אומר שאני רואה בהם פחות ממני. להפך, אני מבין שאנחנו במאבק לאומי דתי, שלא, אי אפשר לחסות עליו במילים יפות. תודה רבה לסגן אלוף במילואים יונתן דחוך הלוי, מהמרכז הירושלמי לענייני ציבור ומדינה. תודה רבה, נצא להפסקת פרסומות.